בתחום הסחר הבינלאומי בתחילת המאה ה-20 ערב מלחמת העולם הראשונה העולם היה באופן יחסי יותר פתוח ממה שהוא היום בעקבות מלחמת העולם הראשונה אני כמובן אין לי מספיק זמן אז אני עושה את זה בצורה מאוד מאוד uh, קצרה <laughs> בעקבות מלחמת העולם הראשונה 1929 נופלים השווקים פועל יוצא גם של מאורעות הממשלה אבל גם של מאורעות היד הנעלמה כביכול כיוון שאדם סמית לא באמת אמר יד נעלמה והיעדר מעורבות והפקרות הוא אמר שכאשר יש מספיק שחקנים ואף אחד הוא לא מספיק חזק בשביל לצבור כוח על השני אז היד הנעלמה תביא לאופטימום הוא לא אמר שכאשר יש שחקן אחד, לא משנה באיזה תחום, שהוא יותר חזק משמעותית מאחרים, אז היד הנעלמה תביא לאופטימום, היא ממש לא תביא לאופטימום, היא תביא רק לעושק. אגב, הוא היה בעד עבודה מאורגנת בגלל זה, כי הוא אמר שההון יחבור עם ההון והוא יהיה יותר חזק, אפרופו. לענייננו, בעקבות 1929 העולם נכנס למיתון כבד, וממשלות חיכו ליד הנעלמה שתחלץ את העולם מהמיתון. חיכו ב-30, 31, 32, 34, 35, וארבע, שלושים וחמש, והיד הנעלמה בוששה מלהגיע. ואז קם הכלכלן השני בחשיבותו בכל הזמנים, הלורד ג'ון מיינרד קיינס, היועץ הכלכלי של הוד מעלתו, הוד מלכותו, ג'ורג' החמישי, ואמר חבר'ה, פחות או יותר, לא קראתם נכון את מה סמית אמר, אדם סמית לא אמר שיד הנעלמה תסדר כל מצב, כמו שאמרתי קודם לכן, ויתר על כן, גם כאשר השחקנים שווים, אז היד הנעלמה תסדר את העניינים בטווח הארוך. ואומר לנו קיינס, אני מצטט, יש לי חדשות בשבילכם. לאנשים יש נטייה מגונה. הם מתים בטווח הארוך. הם חיים דווקא בהווה, בטווח הקצר. ואם אנחנו נחכה ליד הנעלמה ש... תפעל ותוציא את המשק מהמיתון בטווח הארוך, הם כולם ימותו שלוש פעמים. ולכן אין ברירה, וכשאין סוס גם חמור טוב, ואם היה דניאל מה לא יכול לסדר, אין מנוס מהממשלה, מעורבות ממשלתית שתסדר את העניינים. תסדר את הבלגן בשוקי ההון, תקבע כללים חשבונאיים, כללי ניירות ערך, זה בקשר לשוק ההון. ותקים ות, uh, uh, חברות, תקים מפעלים, תסבסד הקמה של כל מיני מפעלי תשתית וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. בקיצור, מעורבות ממשלתית אדירה. מלחמת העולם השנייה פורצת ובסיומה ארצות הברית מתייצבת כמעצמה עולמית יחידה. 30% מהתוצר המקומי הגולמי בארצות הברית מיוצר, העולמי. וכתוצאה מכך ההצלחה האמריקאית, כמו שההצלחה האנגלית במאה ה-18 וה-19 הייתה אדבוקט של ה... של המדיניות החדשה של היעדר מעורבות ממשלתית שהצרפתים קראו לה אז לספר מי שמכיר אז ההצלחה של אתה לא מתואם עם איילה איילה אמרה לי שאף אחד לא יסתום לך את הפה חמש דקות בקיצור ולעניין ההצלחה של אמריקה כמו ההצלחה של אנגליה הייתה אדבוקט מאוד מאוד משמעותי למעורבות ממשלתית תוכנית מרשל ב-48' וההצלחה שלה, שהיא גם כן תוכנית של מעורבות ממשלתית, הביאה לקדמת הבמה את המטוטלת חזרה למעורבות ממשלתית. כמו שהיה בעידן המרקנטליסטי, קראו לזה רק עכשיו קיינסיאניות, אבל זה בעצם אותו גברת בשינוי אדרת, כמובן יותר מודרני, והמעורבות הממשלתית הצליחה מאוד בשנות החמישים והשישים, עד שבסוף שנות השישים ותחילת שנות השבעים נכנס העולם למיתון. הממשלות המלומדות, מה ניסו לעשות, אם נכנסנו למיתון בוא נגדיל את המעורבות הממשלתית ואם זה לא מצליח נגדיל עוד יותר את המעורבות הממשלתית ולאן זה הביא אותם? לקדחת ואז קם הכלכלן השלישי בחשיבותו בכל הזמנים מילטון פרידמן, ערבי שאני לא אציין אותו הוא קרל מרקס אז קם מילטון פרידמן ואמר, כמו שקיינס אמר לא קראתם נכון את אדם סמית אמר פרידמן לא קראתם נכון את קיינס קיינס לא אמר שכל אידיוט שמינו אותו לשר כזה או שר אחר הוא יתערב הוא התכוון שאנשים כמו אדם סמית או קיינס יתערבו לא כל אוויל מכיוון שהממשלות מלאות באווילים פוליטיקאים בלבד כן? אז ההתערבות הממשלתית בדרך כלל תהיה שגויה או שהם לא יתערבו בענף הנכון ואם באיזה נס הם התערבו בענף הנכון אז הם יתערבו לא לכיוון הנכון ואם באיזה נס הם יתערבו לכיוון הנכון אז הם יתערבו מוקדם מדי או מאוחר מדי או יותר מדי ובטוח הם לא ידעו מתי להפסיק להתערב ולכן אל תיגע פן תיפגע ופה הוא התחיל מדיניות שנמשכה לאורך שנות ה-70, בסוף שנות ה-70 מיוחד אבל לאורך שנות ה-80 וה-90 וה-2000, מדיניות של הקטנה דרמטית במעורבות הממשלתית, כולל ביטול רגולציות שנעשו בשנות השלושים, גלסטיגל ואחרים. עד 2008. ב-2008, שוב פעם, השווקים הפיננסיים קורסים, ומה מתברר? שמאחורי הקריסה של השווקים התחבאו גם הפקרות שהתבצעה, פועל יוצא מהיעדר הרגולציה. בתחום ההגבלים העסקיים, התברר ששוב פעם אנחנו חוזרים לעידן של ברונים שודדים, ואפילו בצורה גלובלית, אם נדבר על אפל וכאלה, בישראל בוודאי אנחנו מכירים את זה, וכמובן התפתחות האי שוויון שהפך לתופעה מערבית עולמית, כל אלה דחפו את הרגולטורים לכיוון של מעורבות ממשלתית חזרה. ועכשיו אנחנו בטרנד פעם נוספת לכיוון המעורבות ממשלתית, אני מקווה שבסבב הזה נדע לאזן. לא נלך יותר מדי ולא נלך פחות מדי אבל אין לי ספק שאנחנו בכיוון של מעורבות ממשלתית המסקנות לחברות צריכות להיות כדלקמן: אחד, עדיף שתפקח על עצמך אכיפה עצמית מאשר שתיתן לרגולטור לפקח עליך כי הציבור בסוף כשהוא יתלונן הוא ילחץ על הרגולטורים ואז הם יתערבו יותר מדי, חזק מדי, מאוחר מדי, מוקדם מדי, וכולנו נשלם על זה. אני לא נגד מעורבות ממשלתית, אני בעד. אבל אני הרבה יותר בעד שהחברות יפקחו על עצמם בצורה אמיתית. לא בלופים של בעלי שליטה שמספרים לנו על קיימות ויושרה ומתחתם כל הגנבים, אלא אמיתית, אכיפה עצמית אמיתית. ואני אדגים את זה בנושא של אה, אה, חוק שכר הבכירים. כולנו מכירים את היוזמה של השר לשעבר לפיד, שלהגביל את חוק שכר הבכירים בשלושה וחצי מיליון שקל, אבל הגבלה שהיא יותר, היא לא חסם, אלא היא יותר, איך תקרא לזה, דרור? כן, איזושהי... מחייב אותך לדון, לבקר, אתה יכול לחרוג מהשלוש וחצי, אבל יש לזה עלויות, וזה מצריך אישורים, זה שם אותך באיזשהו מסגרת, זה לא חד. מה עשו החברות? לא רוצה להשתמש בתנועה מזרחית מגונה כדי להגיד מה הם עשו, אבל הם שמו פס. וברגע שהם שמו פס, אז הרגולטור אמר, או, אוקיי, אתה יודע מה, לא מסגרת ולא שלוש וחצי, אלא שתיים וחצי ולא תזוז מזה. עכשיו, זה חוק טוב? זה חוק טוב שמנהלים מקבלים שכר לא משנה, הם מוטטו את העסק, לא מוטטו את העסק, יכפילו את העסק, אותו שכר, זה בוודאי שזה לא חוק טוב. אבל כשאין סוס, גם חמור טוב. ואם החברות לא יבינו שהן צריכות לעבור לאכיפה עצמית, רחוק הם לא יגיעו. אתן דוגמה אחרונה ובזה אני מסיים. תחום של מונופולים. יש פה למעלה מ-100 מונופולים, מוכרזים או לא מוכרזים. על פי החוק אסור למונופול לגבות מחיר בלתי סביר. מחיר שמגלם תשואה שהיא לא הוגנת, שהיא חורגת מהטווח של 6 עד 12 אחוז על ההון המושקע. למעלה מ-100. המונה על ההגבלים העסקיים עד עכשיו כמעט ולא טיפל בזה, למעשה הממונה הנוכחית עוד ניסתה להתנער מזה ולא לאכוף את החוק בטענה שהחוק מטומטם, אני אישית לקחתי אותה לבג"ץ ובג"ץ הכריח אותה לחזור לאכוף את החוק, אבל החברות שסומכות על זה שהרשות לא תאכוף לא יגיעו רחוק כי כבר התחילו תביעות ייצוגיות רבות מאוד. אני אישית טבעתי את תנובה ויש עוד לא מעט תביעות וזה ילך ויגבר וכל תביעה שתצליח תבסס פסקי דין תקדימיים שעליהם ירכבו אחרים. אז חברות שלא רוצות למצוא את עצמם פתאום מפצות את הציבור במיליארדים מוטב שיזכרו שחוק ההגבלים העסקיים זה חוק כמו כל חוק אחר אתה חייב לאכוף אותו קודם כל על עצמך זה שהרשות רואה אותך או לא רואה אותך זה לא פוטר אותך מהחוק וזה מחייב אכיפה עצמית ברוב התחומים שבהם יש רגולציה זה נבע כתוצאה מזה שהחברות שמו פס בתחומים שונים ומגוונים והם צריכים להבין שהמאה ה-20 נגמרה לפני שמונה עשרה שנה אנחנו במאה ה-21 ובמאה ה-21 חברות וענפים שלא יפקחו על עצמם ימצאו את עצמם עם רגולציה שעולה המון מייצרת אי ודאות ודופקת אותם עד העצם תודה רבה